ערב טוב חברים וחברות, שלום, שבוע טוב. אני רוצה בשידור הקצר הזה להתייחס לנושא שעלה לכותרות בזמן האחרון, הנושא של המתווה החדש בעולם של המשכנתאות, ולאור הפניות הרבות, וככה כמה טיפים, כמה דגשים, מה עושים. אז ככה, המתווה החדש, על מה מדובר בכלל? אז ככה, ביום שני האחרון יצאו הודעות לתקשורת בקשר לשינויים שצפויים להיכנס בתוקף, והתחילת שנה האזרחית החדשה. כן, כל בתחום המשכנתאות כמובן. אז השינויים האלה כוללים שתי נקודות בעיקר. נקודה ראשונה הוא ביטול הגבלת שליש למסלול הפריים, והגדלת שני שליש. לא לדאוג, אני אתייחס לזה יותר מאוחר, מה הכוונה ומה זה בדיוק על הסיפור הזה. ונקודה שנייה, הוספת מדרגה שלישית להנחות עד קנס פירעון מוקדם. אז כמובן, כפי שרובכם שמעתם, כן, זה עשה הרבה רעש תקשורתי, והמון אנשים פנו אלינו כדי להבין על מה מדובר, ועל מה זה, ומה זה הולך להשפיע, ואיך מגיבים למציאות הזאת. אז השידור הזה נועד כמובן לעשות קצת סדר, לתת לכם קצת עוד מידע בנושא, שתדעו לקבל החלטות נכונות. ולפני שנתחיל, בואו נעשה איזה יישור קו על מסלול הפריים, כי זה עיקר השינוי ועיקר המהומה על הנושא הזה. אז כאן יישור קו, מה זה מסלול פריים בכלל? אז בואו נדבר על זה, כן? מה זה פריים והאם זה טוב לנו? אז בכל משכנתה אפשר לשלב מסלולים רבים, סליחה, תמהיל של המשכנתה, ואחד מהם נקרא מסלול הפריים, שהוא מבוסס על הריבית בנק ישראל, שנקרא ריבית הפריים. מה זה בכלל? בכל חודש, נגיד בנק ישראל מפרסם את הריבית, נקרא ריבית בנק ישראל, שהיא אחד הכלים שעומדים לרשותו, כדי לבסס את כוחות השוק ולשמור על המדיניות בנוגע לשיעור האינפלציה במשק. היעד הוא עלייה של מדד מחירים לצרכן בין 1% ל3% בשנה. באופן החישוב של הריבית הפריים המדובר עבורנו, שהוא רלוונטי לנו, הוא פשוט מאוד. ריבית הפריים היא ריבית בנק ישראל ועוד 1.5 קבוע. כיום, ריבית בנק ישראל, נכון לתאריך של היום, כן, הוא 0.1%, ולכן ריבית הפריים היא 1.6, ובואו נודה שזה מאוד נמוך, וזה משמח אותנו מאוד. עד היום קיימת הנחיה של בנק ישראל להגדיל את מסלול הפריים למקסימום שליש מסכום המשכנתה, ואם ניקח את זה דוגמה מספרית, אם לקחתם משכנתה של 900,000 שקל, אז הבנק יגביל אתכם היום עד 300,000 שקל במסלול הפריים. כן, במסלול הזה הבנק ייתן לכם ריבית שבנויה מצד אחד הריבית הפריים, אמרנו היום זה 1.6%, וזה חיצוני לבנק עצמו, ובתוספת שנקרא מרווח, שיהיה לרוב השני, והוא נקבע איתכם ביום חתימה על התיק, ונשאר קבוע לאורך כל הדרך עד הסיום, או הסילוק של המחלק הזה של המשכנתה. אז ככה בואו ניקח דוגמה, אם הבנק יכול להציע במסלול הזה ריבית של פריים מינוס 0.6, זה אומר שהריבית בפועל היום תהיה 1%, כלומר ריבית הפריים 1.6, פחות 0.6 יוצא 1%. ואם הריבית בעוד חודש, חודשיים, 3 תעלה ל2%, אז הריבית שאני אשלם בפועל על המסלול הזה תהיה 1.4%. בואו נדבר עכשיו על היתרונות ועל החסרונות של המסלול הזה. אז ככה בסטט של היתרונות. מסלול הפריים נחשב לאחד המסלולים הזולים ביותר, ראינו, כן, הריביות מאוד נמוכות. הריבית אינה תלויה בתקופת המסלול. בניגוד למסלולים אחרים, התקופה משפיעה על הריבית עצמה, פה זה לא משנה. ההחזר החודשי הראשוני הינו נמוך יחסית, ועוד יתרון גדול שאין קנס ליציאה, כן? מה שנקרא קנס פירעון מוקדם, ואפשר לסלק אותו מתי שרוצים, אפילו בצורה חלקית. כלומר, אני יכול לתת כסף, לא לסלק אותו לגמרי, אלא אפילו למחזר חלקית. אבל התנאי הוא שאני מביא לפחות 10% מהסכום שנותר במסלול. לדוגמה, אם יש לי עוד 300,000 שקל במסלול הזה במשכנתה שלי, אני יכול, אם יתפנה לי כסף ואני רוצה ככה לקצר, לפרוע חלק מהמשכנתה, אז אני חייב להביא לפחות 30,000 שקל במסלול האירוע הזה. וכמובן עוד יתרון שהקרן והריבית לא צמודים למדד המחירים לצרכן. קצת תנודתי, אבל לא לפי הנתון הזה. וכשהריבית יציבה, אנחנו מבינים היום שמדובר במסלול אטרקטיבי במיוחד. כן, ועוד יתרון שסך התשלומים במסלול הזה יהיו הנמוכים ביותר בהשוואה לשאר המסלולים, כן, כמובן בתלות בגובה של הריבית הפריים. ובצד של החסרונות,
אז ראינו שמסלול הפריים נחשב למסלול הפחות יציב, והריבית יכולה להשתנות פעם בכל חודש, שזה דבר שאנחנו פחות אוהבים. נתון שהוא חשוב לדעת לגבי האי-יציבות של המסלול, שאם הריבית הפריים תעלה ב-1%, אז התגובה בהחזר החודשי תהיה שהוא יעלה בכ-11%. ולכן המסלול הזה, למרות שהוא זול, דורש תשומת לב ומעקב. המסלול הזה לא רווחי לבנק. אתם מבינים למה, עם ריבית נמוכה, ולכן השילוב שלו בתמהיל הכולל של המשכנתא יעלה בהכרח את הריביות בשאר המסלולים. או שעכשיו בואו נדבר על המתווה החדש. אז המתווה החדש הזה שצריכו להיכנס בתחילת השנה הקרובה, מביא את החידושים הבאים. ביטול ההגבלה של השליש למסלול הפריים, אבל מקביל לעד 2/3. אז בדוגמה שלנו הקודמת, אם לקחנו משכנתא של 900,000 שקל, אז עד עכשיו אפשר לקחת עד 300,000 שקל במסלול הפריים, בעתיד הקרוב אפשר לקחת עד 600,000 שקל. וחידוש שני, יש תוספת הנחה על קנס פירעון מוקדם. היום יש 2 מדרגות של הנחות. כן? הנחה ראשונה, 20% הנחה אחרי שנתיים, אם הוותק של המשכנתא הוא 2 אני יכול לקבל 20% הנחה על קנס פירעון מוקדם. ומדרגה שנייה, כן, 30% הנחה אחרי 5 שנים. אז הוסיפו עכשיו מדרגה חדשה, מדרגה שלישית, בגובה של 50% הנחה, אם הפזם של המשכנתא הוא מעל 8 שנים. אוקיי, עכשיו להגיע לפני שמתחילים להתייחס לנושא הזה, כן? חשוב להבין דבר יסודי, שיועץ משכנתאות, כמה שהוא יהיה חכם, הוא גם לא נביא, כן? זה עצוב מאוד, אבל זה עדיין מצב. ואני פונה אליכם, הציבור היקר, שאם אתם מכירים יועץ משכנתא שהוא גם נביא, אני אשמח לקבל את הטלפון שלו, ואני אפנה אותו בלי נדר לגורמים הרלוונטיים, ויטפלו בו כמו שצריך. ודבר נוסף, יועץ מקצועי, שיש לו יושרה מינימלית, כן, הוא יודע להתמודד רק עם הנתונים שנמצאים באותו רגע מול העיניים שלו. הוא לא יסוד בספקולציה. ולכן חשוב לשמור על קור רוח במציאות הזאת, על סבלנות, ולא להתחיל לייחל לקבל תשובות ודאיות ומוכנות ומהירות, כן? במיוחד שההנחיה הזאת עדיין לא ירדה לשטח. אז קצת סבלנות, היא לא תזיק לאף אחד. ואני אומר שכולם, כן, קיבלו, ראו, שמעו, מלא תוכניות וכתבות, כן, מה שהידיעה הזאת התפרסמה. ושימו לב, תקשורת תמיד דואגת להפוך כל עניין לדרמה, או לאיזה פצצת אטום, או לרעידת אדמה, כן, וכך זה מנפח את האירוע מעבר לפרופורציות שלו, כן, עוד לפני שזה קרה בכלל. וככה זה הזדמנות טובה לתקשורת להחזיק אנשים ככה במתח, ולגרום להם לקבל החלטות בלי שיקול דעת מעניק, כן, ובעיקר לפי תופעת העדר. אז לא לרוץ אחרי כתבות מפוצצות עם כותרות מפחידות מביניהן. אוקיי, על בסיס האזהרות האלה, חשוב לשים לב כי כיום יש מספר תהליכים שישפיעו בצורה ממש לא ברורה על כוחות השוק, ולכן גם על הריביות שלנו בעולם של המשכנתא. אנחנו נמצאים במשבר חמור של הקורונה, כן, משבר שהוציא אלפי משפחות מחוץ לשוק העבודה, אנשים יצאו לחל"ת, בלי משכורת, בלי ודאות, בלי אופק ברור, כן, לכן קשה לדעת מה יהיו ההשלכות הארוכות טווח על הכלכלה. שימו לב, משכנתא זה הלוואה לטווחים מאוד מאוד ארוכים, אבל לא דואגים, לא מדברים על משהו שהוא ככה לעוד שנה-שנתיים. ושימו לב, כבר בגל הראשון ראינו איזו קפיצה ממש של הריביות במשכנתאות, כתגובה שהייתה קצת היסטרית למציאות הזאת. אז אנחנו בתנאי אי-ודאות, בכלל על הנושא של הקורונה, כמה היא משפיעה עלינו. עם זאת, חשוב גם להוסיף עוד נקודה, לאזן את הסיפור. אנחנו לא רואים בשטח דיבורים על חיסון, וזה יכול להחזיר לא מעט אנשים למעגל העבודה. אז מה זה מביא לנו? מצד אחד תחושת הביטחון חוזרת שזה מצוין לנו. המשכורות חוזרות, שזה משהו בשעה טובה לכל מי שחיכה לרגע הזה, אבל שימו לב, שפה בארץ תרבות צריכה מאוד מאוד מושרשת, והיא הייתה בהקפאה חודשים רבים וארוכים, ואנשים רבים, בשטח אנחנו רואים את זה, מחכים לרגע הזה שהמשכורת שוב תחזור לחשבון, כדי לבזבז את הכסף הזה, לקנות, וכל מה שנבצר מהם כל הזמן הזה, לחזור ולבזבז כסף. כסף שיש להם, ואפילו כסף שאין להם, במחיר של לקיחת הלוואות, ולהיכנס למצב של צריכת יתר, וזה רע מאוד. מה ההשפעה של זה? איך המשק יגיב לדבר הזה? אף אחד לא יודע.
תרחיש אפשרי, לכן במשנה זהירות, זאת לא המלצה, אלא תרחיש אפשרי. ייתכן שהחזרה למעגל העבודה עם הצריכה המוגברת שדיברנו עליה, תגרום לעלייה של המחירים של המדדים. עלייה כזאת גם צפויה לגרום לעלייה של הריביות, כי ככה נגיב אם יש אינפלציה קיצונית. שוב שימו לב, כלכלה זה לא מדע מדויק, יש הרבה גורמים פסיכולוגיים שמשפיעים ונכנסים לתמונה, כן? ואחרי כניסת השינוי לתוקף, יהיו כנראה לא מעט תקופות שונות של פרשנות של הבנקים, של קצת היסטריה, נהירה, נסיגה, למידה, עד שזה יתייצב בצורה כלשהי, ולכן אני לא ממליץ לכם לשמש בתפקיד של שפן לניסיון. אוקיי, במסלול הפריים, לפי מתווה החדש, הריבית עדיין נמוכה מאוד ביחס לשאר המסלולים שאנחנו מכירים כיום, אבל סביר מאוד להניח שבמקום לקבל מסלול שהוא פריים מינוס X, כמו שקיים היום, הבנקים הולכים לתמחר את המסלול הזה בפריים פלוס Y. מה זה ה-Y הזה? אנחנו עוד לא יודעים. כן, מה שבטוח שהבנקים הם לא פריירים, וזה ידוע שהם חנויות כדי למכור כסף, ולכן אין מצב שהם יפסידו במהלך הזה. כן. אמרנו שהמסלול הזה יתומחר יקר יותר מהיום, ובשאר המסלולים כנראה גם שהבנקים יעלו את הריביות, כי הם עובדים על פי מרווח, וכל עסקה היא עסקה אחת שלמה, שהם רואים מה מרוויחים ממנו בצורה כוללת. שורה תחתונה, אז כמה מוקדם מדי כדי לתת חוות דעת מאוד רצינית בנושא הזה, איך זה ישפיע עלינו. מי שנמצא היום בתהליך שלנו לקיחת משכנתא, ועוד לא חתם סופית, לא מומלץ לחכות, כי יש פה אי-ודאות מאוד גדולה, אנחנו לא יודעים להתנהל עם ספקולציות. עדיף להתנהל עם מידע ברור, מה שידוע, מה שיש לנו ביד אחת, להחזיק אותו ולא להרפות ממנו, ואם בעתיד עוד כמה חודשים יהיה אפשרות או כדאי למחזר, אז למחזר. ולפחות דבר אחד טוב יוצא מכל הסיקור התקשורתי הרחב, מכל הרעש שזה עשה, וזה מעלה את המודעות לציבור, מה קורה לכם בעולם של המשכנתא. רוב האנשים בדרך כלל חותמים על משכנתא לשנים מאוד ארוכות, והם מעדיפים לשכוח ממנה, מיד שחתמו, לצאת וזהו, שגר ושכח. אז לפחות היום יש פה מודעות שעולה, מה קורה במשכנתא, ופתאום לחשוב על מה חתמו בכלל, כן? ויש לכם פה הזדמנות, כל שנושא הזה אחד, לעשות סדר ובדיקה של כדאיות אם יחזור, למי שיש לו משכנתא כבר קיימת. אז בדיקת כדאיות, אני שוב מנסה לחדד למי שיעשה את זה, צריך להתבצע לפי נתונים שידועים של היום, לא לפי מה שיכול להיות, וזה עתיד כלשהו בסבירות כלשהי. אנחנו מדברים על מידע ידוע ומול העיניים, כן? אז כאמור, זאת פה הזדמנות שלכם לעשות סדר, ואולי גם לחסוך בגדול, למי שיש לו משכנתא. אז מה לעשות למי שיש לו משכנתא? אז פשוט מאוד, להוציא דוח יתרות לסילוק משכנתא. אני אצרף בתגובה אחרי הפרסום של הסרטון, מאמר או מסמך איך להוציא את הדוח בכל אחד מהבנקים. לשלוח לנו את הדוח הזה, ונבצע בדיקה מאוד מהירה, אם יש כדאיות, כמובן בלי תשלום וגם בלי התחייבות. וחשוב לקח כמסקנה מהאירוע הזה, שתבינו כמה חשוב שתהיו ערניים ולא תישארו מאחור. חשוב שתעקבו אחרי המידע שמתפרסם בתקשורת, וגם על ידי אנשי מקצוע, לא רק מעיתונאות, כן? ולעקוב אחרי אנשי מקצוע. וזהו, זה מה שיהיה לי להגיד לכם. אני מודה לכם על ההקשבה. אני מקווה שהשידור הקצר הזה הביא לכם ערך ומידע חשוב, בתקופה כל כך משוגעת. בינתיים, שיהיה לנו שבוע טוב, הרבה בריאות ובהצלחה רבה.